שלום צופי יקרים, והיום אנחנו בסקייוור. אמן. ותראו מה כתבתי בצ'אט. Hello, YouTube and here golden gay. golden gay. זה ערוץ שהיה פעם לנועם. זה של אמא של ליאון. התאבלו. זה ערוץ שפעם היה לנו. תמוד. מה זה לא נכון? לא היה לך מה אני כמוך גולדן גיי? מה אני טמבל כמוך? אוי, אי אפשר להשיג כאן דיימון. ברור שאפשר, זה כל רצח. ודאי, טמבל, יאללה. טמבל, יאללה. יאללה, קפץ לי. ליאון, סתמי את הכוס. שטוב, מה אתה מקלל? מה אתה מקלל? די תקלל את כוס. טוב. לא מקלל. ילד, כלב טוב. כלב רע, מה אתה עושה שם? ליאון. סתום, אבל מה אני אמרתי לך? כלב רע. מה אני אמרתי לך לשחק בביצים? שזה רע. נכון, ומה אתה עושה עכשיו? לשחק בביצים. אז למה אתה עושה את זה? לא יודע, זה כיף. מה זה כיף? תנסו בבית צופים. מתאים מדומיות. נכון. די ללמד צופים. אני אלמד אותם את הטבע. טוב, ילד, סתום. בוא נלך למיד. חכה לו! יאללה, 3, 2. לא, אל תצא גולדן גיי. טוב, אני לא אצא אותה. נו די, יאללה, לייב קייק. סתם לא. יאללה, 3, איפה 4. ו... יואו, יש למטה איזה... הוא מזיין אותי! אמא שלו! הוא באמת תקן. הוא מאחוריי? די, תעזור לי, הטמבה. הוא מאחוריי? תעזור לי. אבל אתה חי. פאק שיט. הוא רודף אחריי. יא בן זונה, מה אתה מתקרב? מה זה הבן? יש, הרגתי אותו. הוא עומד באוויר. יש לי אחלה דברים. אחי, באים אליך, רד בא אליך. איפה? הוא בגשר שם. הנה, תודה. כן, אני יוצא עליו, אתה יוצא עליו. 3, 2, 1, גו. מה הוא בורח לי? הוא נפל איזה גיי. פגעתי בניאל, אני אקבל את הקיל. יש! פאק, יו. יש. למה לא פגעתי בו? יש לך דברים בשבילי? אחי, יש לך כובע? יותר טוב מלדר, פליז? זה ואין לי עוד בגדים. אין לך כובע? מה, ואין לך כובע מקודם? אבל יש לי את זה, כך. יש לך אינצ'אנט? היה פה אינצ'אנטינג! איי, תודה. יש, השגתי. לא תודה. איפה? יופי. איפה זה? יש, שמתי. שרפנס? יש שרפנס. טוב, צ'אנצ'ט ה... גם בו, הוא אינצ'נט גם את זה ואת זה. זה ממי שהרגתי קיבלתי את זה. מישהו בא את זה! סתם לא. אל תשבור אחי בבקשה. יש לו לב חלש. יואו, יונה, אבל אם מישהו בא, מה אתה מוריד את כל הבגדים ומתפשט? הנה, זהו, אני לא ארום יותר. מה אתה מתפשט ככה בפעמים? סליחה אבל! טוב. היי, הנה איפה שהבן אדם הזה... אחר, הורגים אותי, בבקשה. זוז, ברח. סתם לא הורגים אותי, אל כעס, אל תהיה נוב. לא, אני לא אצביע. אוי, יון, קלוט, קבל. כובע מדיימונד מחושב. יש, תודה. הנה, לא, זרקתי לך, הנה, מאחוריך, טמבה. הנה, זה מאוד קשה. ותראה מה עוד השגתי לך את זה. תודה, ילדה. איפה? צ'ספלייט מאיירון, מחושבת. וואי, תודה. וגם דיימונד בוט. תודה. זה לא מונצ'אנט, לא רוצה את זה. סתם, אני מונצ'אנט את זה. יאללה כבר, אני שומר עליך. תודה. פרוטקשן, פאקר. יאללה, ג'י, אני אזיינים את כולם. יאללה, בואו נשתגר לאדומים. סימן. אוקיי, אתה עושה כמו שאני אומר לך. נפלתי! אתה אתה עושה? קופץ. לא היה לי בלוקים אחרים. אתה בא. תראה מה עשיתי. אוי, אללה, מה עשית? אין על מחזור! רציתי לפוצץ את המקום פה. לא נום! לא ילדי חזרה פה! בוא נעשה... אבל אין בו אנשים. בוא נפוצץ... נוף! איזה טמבל אתה. נפלת? אני אנצח את זה, אל תאמר. היה פחור! מה
מה, ורצית להיכנס לאחור? כאילו, אני לא חושבת דבר פה, זה... איפה פה בתחת? חשבתי שזה חור תחת, אבל... די. אוקיי, רק גרד אחד נשאר. ואני משרמט אותו, או לא? הוא נוב רצח, הוא בבית של הרדים, פשוט מסתכל על הרצפה ומעונן. זה מעולה. מאחוריך, רואה את החווה האדומה הזאת? תשתגר אליה, מאחוריך. מאחוריך. אני חושב, יכול להיות שהוא גאה. חווה אדומה. לא רוצה לבן. לך לחווה שמשמאלך. זה? לא, שנייה. השני, כן. כן, שם. הוא מסתכל על... הנה, שם הוא מסתכל על הרצפה כמו עומק. לך אליו. הוא לא עושה כלום, פשוט מפעיל את האקים שלו. הוא מחכה לך, הוא מסתכל על הרצפה, הוא מחכה לך. איפה? מה זה, הוא בלתי נראה! לא, תברח! איזה הומו. למה אתה הכל בזבזת? ככה. תצרף פה! די, יואו, זה בן לא אדם ראיתי אותו עד הומו. עכשיו. איזה הומו יצאת, יונו. לא ראיתי בו עד עכשיו, באמת לא ראיתי אותו. מה, מישהו עוצר לי את החצים. זה לא אני. הוא משתגר עליך, הוא מאחוריך. יאללה, תזיין אותו, נו, שרפנס, יאללה. וואי, הוא האקר אבל. ג'י. בהתחלה לא ראיתי אותו, הוא היה בלתי... שלום לכולם, צופים. שלום לכולם, צופים יקרים, והיום אנחנו בגולדן גייט. די. הוא לא. סתם לו. טוב, הם כן, הם אנטילופקס. נו. בדיוק כשפגעתי בהם נבחרת. יו, פגעתי בו. איך תתי? לא! מה אתה יודע? כן. הזונה הזאת, יו, איזה זל גדול היא בנתה, היא רוצה למצוא אותה, אני אומר לך. חושבת שזה נכנס לה לתחת? נועם? די, יואו, אני עוד שנה מכניס לטוש. כן, כאילו, היה כזה גריפס כזה, כאילו יש לך טעם של כזה, של פתיח. כן, כאילו כזה, טוב כזה בפה שאני דופק את הגריפס. שלום! שלום צופים יקרים, והיום אנחנו עושים ירוק באיזה סרטון של מיינקראפט. מה? כן. מתתי. אתה עושה צחוק בשנייה מתת. אמרתי לך, יש לי חרא דברים ואתה מת. לא, אני מת! אני רוצה לראות. You